אני זוכרת שהלכתי לאיזה ילד שהייתה לו נדנדה, הוא הפעיל אותה לפני שעליתי להתיישב, נדנדה כזו נורא יפה, ונפלתי, אז נפצעתי, ואז פה. ואז אימא שלי אמרה לי, אמרתי לך, לא לשחק איתם, הם אנטישמים. כלומר, אני לא הייתי מקשרת את זה שנפלתי מהנדלה בגלל שהם אנטישמים, אבל אצל אימא שלי זה היה ברור שאם זה נוצרי, קודם כל הוא אנטישמי. לכל אחת היה אידיאל, גם אם הוא נמשך חצי שעה, או נמשך 3 שנים, או 4-5 כמו במקרה שלי, אבל הייתה תקופה של אור, ואז פתאום זה החשיך, ובאו מכות, וכאבים, וטראומות, ואין ילד שלא עבר את זה. ואז, בצריבה הזאת, אז נוצרות הצלקות הראשונות, ואז את כאילו נלושה ולתוך איזו תבנית, וזהו. אני רואה בסיפורים האלה, בשיחות האלה, מפגש עם הגבורה. הם שמרו על זקיפות קומה ומתיישרות, והן עצמן, והן גם מעבירות את זה לעולם. תסתכל לתוך הנפש שלך, איפה, לתוך הילד שהיית, לתוך הצלקות שעברת, איך התמודדת איתם, וזה אפשרי להתמודד, אפשר לצאת, אפשר להיות נאמן, אפשר לשנות. זה המרד האישי שלי להכיר את השונה, שאסור לי להכיר אותו, אסור לי לשחק, אסור לי לעלות לנדנדה שלו, רציתי לעלות להרבה נדנדות.